היה לנו מאוד נחמד. ומה נעשה לאביב? שובל, אתה לא בירכת, אתה רוצה בכל זאת עכשיו? לא. טוב, אז תקשיבו מה עושים. אביב, רק אביב קם. ורק אביב אוסף את הכלים. אף אחד לא עושה קיצורי דרך. אתה מוזמן. ואנחנו נאמר תודה רבה לכל האורחים. באמת תודה, ואנחנו נצא טיפה ונתקבל קצת. לא לקרוא שירה, לקרוא. לא, כך. אוי. בוא תן נשיקה לסבתא, בוא. נשיקה לסבתא. אוי, אתה מקסים. הוא היה כל כך יפה. הנה, בוא תצלם איתי, יצלמו אותנו. קימיל סונג. איזה מתוק אתה. תביא חיבוק על הסבא.